וקוראים לי נועם, ואני עומד לעשות לכם סרטון שקוראים לו נועם שטויות. אז היום אני עומד לעשות את הדבר הכי מסוכן שעשו אי פעם, גשר הבליידים. אני עומד ללכת על כולם, ואם אני אלך עד הסוף אני אצליח. בוא נראה. מי שאתם רואים אני הצלחתי, עכשיו קבלו לזה. אוקיי, קבלו פלו את הבלייבלד הזה. רגע, הנה, תסתכלו על זה. הוא פניקס, יש לו בלייבלד עם סכיני כוח, יש לו פה את אלה. ופה יש לי פה את וולטריה, כי יש לו קליב, אם אתה לוחץ, אם אתה עושה. רגע. חכו. תסתכלו. אתם רואים? יש לו פה קצוות. עכשיו יש לו פה את הדברים האלה. רגע. אתם רואים? זה חזר. אוקיי. זה פניקס 2, ויש לו כל מיני להבות להבה. יש לו פה את הדבר הזה, אתם רואים? כן. פה את זה, יש לו סיבוב סרירנה. פה את זה. הוא משתמש במגני היד שהם אלה. כל מיני כוחות קסומים. פה יש לו את אלה. אני מקווה שאתם נהנתם מסטור, ואם אתם רוצים לראות עוד פרקים נוספים של נועם שטויות, אז כנסו לערוץ יוטיוב ותראו עוד סרטונים חדשים. טוב, ביי!